אז אני רוצה לדבר היום על על עשרה בטבת ועל הימים שמסביב לו. בספר דניאל, בפרקים ז', ח', י', יש כמה קטעים שבהם דניאל רואים כל מיני מחזות שמנבאות את מה שהולך להיות לעתיד לבוא. בפרק ח', אני קורא בצורה מתומצתת דברים שרואה דניאל. בשנת 3 למלכות בלשצר. בלשצר זה המלך השלישי של בבל. היה נבוכדנצר מלך בבל, אחר כך היה אוויל מרודח, והמלך השלישי היה בלשצר. בלשצר הוא נוצח על ידי דריווש המדי, ואז התחילה מלכות פרס ומדי, או מדי ופרס. אז בשנת 3 למלכות בלשצר, דניאל אומר, ויראה בחזון, ואני בשושן הבירה אשר באילם. שושן הבירה זה העיר, כן, הארמון של שושן, שנמצא באילם. אילם זה מלכות פרס ומדי. אז הוא נמצא אצל בלשצר, הוא נמצא בבבל, והוא אומר, אני רואה בחזון שאני נמצא בשושן הבירה. וישא עיניי ויראה בעיני איל, ולא קרניים גבוהות, ואחת גבוהה מן השנית. הוא אומר, אני רואה איל, ולאיל יש שני קרניים, ולקרן אחת יותר גדולה מהשנייה. אז רש"י מסביר, הרמז בשני הקרניים האלה, שהמלכות שתנצח את בבל, שזה פרס ומדי, זה היה בעצם ברית בין שתי אומות. מדי, זה היה עם מדי ועם פרסי, הם כרתו ברית ביחד. היה דריווש הראשון, שהוא היה המלך מדי, והיה את כורש הפרסי. הם כרתו ברית ביחד, וכדי לחזק את הברית, כורש הפרסי נסע לאישה את ביתו של דריווש המדי. וההסדר היה ביניהם שאם הם ינצחו את בבל, המלך הראשון של האימפריה יהיה דריווש המדי, וכשהוא ימות, המלכות תעבור לכורש הפרסי. אז זה שתי הקרניים, קרן גדולה מהשנייה, כי מלכות פרס הייתה יותר גדולה מלכות מדי. ואומר דניאל, ראיתי את העיל מנגח, וכל החיות לא יעמדו לפניו. ואני רואה שהעיל הזה מנגח את כולם, ואף חיה לא יכולה להתמודד איתו. וכאן בעצם הוא מנבא שפרס ומדי ינצחו את בבל. אחר כך הוא אומר, והנה צפיר העיזים בה, אני רואה עז. לעז גם יש קרן. והעז הזו מגיעה ויח את העיל. ולא היה כוח בעיל לעמוד לפניו. יבוא עז, והעז הזו תנצח את העיל. וכאן הוא מנבא על מלכות יוון. שיוון ינצחו את פרס. ככה באמת היה. אלכסנדר מוקדון, הוא מגיע והוא מנצח את דריווש. אבל לא את דריווש המדי, אלא את דריווש הפרסי. מי זה היה? היה לנו את דריווש המדי, אחר כך היה הכורש הפרסי, אחר כך היה אחשוורוש, ואחרי אחשוורוש במגילת אסתר היה דריווש הפרסי, שזה היה בן של אחשוורוש ואסתר המלכה. ואלכסנדר מוקדון מנצח אותו וכובש את כל העולם. וצפיר העיזים הגדיל עד מאוד. הצפיר הזה, צפיר העיזים הזה, מלכות יוון, תגדל מאוד, תצליח מאוד. וכעצמו נשברה הקרן הגדולה, ותעלנה חזות ארבע תחתיה לארבע רוחות השמיים. אומר דניאל, אני רואה שהצפיר העיזים הזה הוא גודל, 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 ואז הוא מעצמו נשבר. זאת אומרת, לא יבוא מישהו וישבור אותו, הוא בעצמו יתרסק. וכשהוא יתרסק, הוא יתפצל לארבע ראשים, לארבע רוחות השמיים. זו הייתה נבואה אחת של דניאל בשנת 3 למלכות בלשצר. בפרק י' הוא מספר שמה, בשנת 1 לדריווש המדי. דניאל היה גם אצל דריווש המדי, אחרי בלשצר הוא עבר ל... והוא נמצא שמה אצל דריווש המדי. אז בשנת 1, בשנה הראשונה של דריווש המדי, אז שמה יש לו חזון שהוא מדבר עם איזה מלאך, והמלאך מספר לו דברים. הנה עוד שלושה מלאכים עומדים לפרס. והרביעי יעשיר עושר גדול, עושר גדול מכל, וכחזקתו בעושרו יאיר הכל את מלכות יוון. דניאל אומר, אני מדבר עם המלאך, והמלאך אומר לי, בזמן שהמלך הראשון של מלכות מדי ופרס מולך, לדריווש המדי, אז הוא אומר שיעמדו עוד שלושה מלאכים, כורש, אחשוורוש ודריווש, ארבעה מלאכים.
ודריוויש מאוד יעשיר, יגדול ויגדל ויצמח, אבל אז יבוא עליו מלך יוון. ועמד מלך גיבור ומשל ממשל רע ועשה כרצונו. המלך היווני הזה יהיה מלך גדול ויעשה מה שהוא רוצה. והוא ינצח את פרס, רש"י מביא שמה, והוא יהרוג את דריוויש. וכעומדו, כשאלכסנדר מוקדון יצליח, יוון תצליח מאוד, תישבר מלכותו. ותחץ לארבע רוחות השמיים. גם הוא שם, גם בנבואה הזאת, הוא אומר, לא ינצחו את אלכסנדר. אלכסנדר בעצמו, הוא התרסק מעצמו. אז מי שיודע, אלכסנדר בעצם נרצח. התנגשו בחייו. ואחרי מותו, המלכות שלו נפלגה לארבע ראשים. ובנקודה הזאת צריך לדעת, צריך לדעת, הנבואות האלה הן קשורות, שם זה הנבואה שקשורה לבבל, לפרס, למדי, ליוון, אבל אנחנו הסיפור. אנחנו הסיפור. והסיפור הזה בעצם מספר את מה ההקדמה למה שיקרה לנו, מה שקורה לנו עד היום. הרמב"ן בספר בראשית על ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, אז אומר הרמב"ן, רדת יעקב למצרים, במעשה אבות, סימן לבנים. כל מה שקרה לאבות זה בעצם זה ההכנה למה שיקרה לנו, הבנים. רדת יעקב למצרים וגלותנו היום ביד החיה הרביעית, מלכות רומי הרשעה. כשיעקב יורד למצרים, מה שקורה ליעקב במצרים זה מה שיקרה לנו במלכות הרביעית, בתקופה הזאת. זה יהיה המקביל. כי בני יעקב סיבבו רידתם שם במכירת יוסף אחיהם. לא הורידו את עם ישראל למצרים בכוח. יעקב אבינו, הוא הגיע לשם בעקבות שהאחים מכרו את יוסף. יוסף נהיה למשנה למלך, ואז הוא קרא ליעקב לבוא אליו, ויעקב ירד אליו. ויעקב ירד מפני הרעה וחשב להינצל עם בנו, כי פרעה אוהב את יוסף, הוא כוון לו. והיו סבורים לעלות משם ככלות הרעב, כמו שאמר, לגור בארץ בנו, כי כבד הרעב בארץ כנען. הם תכננו להיות שם ברעב, ויגמר הרעב לחזור לארץ. אבל זה לא מה שקרה. אבל הרך עליהם הגלות, הוא מת. יעקב אבינו מת במצרים, ועלו עצמותיו, רק את הגבייה שלו העלו לארץ ישראל, וזקני פרעה ושריו העלו, ועשו עמו אבל כבד, כמו שכתוב בתורה, שהם עלו חיל גדול ממצרים, ועשו אבל גדול ליעקב אבינו. זה מה שהיה במעשה אבות, בסימן לבנים, וכן אנו עם רומי ואדום, אחינו אסיבונו ביעתנו בידם. הרומאים, מי שלמד היסטוריה יודע, הרומאים לא כבשו את ארץ ישראל. עם ישראל הזמין את הרומאים לפה. הזמין את הרומאים ולעזור בצרה שהיה ליהודים, והם קרתו ברית עם הרומאים. אחר כך היה מרד ברומאים, ובמרד הרומאים הגיעו ועמדו על שלהם, וזה היה חורבן בית המקדש השני. אבל עוד בזמן הבית, בזמן הבית היה כאן נציבים רומאים, מי ששלט בארץ ישראל זה היה תחת מלכות רומא. ואגריפס ברח אליהם לעזרה, אגריפס היה המלך האחרון, הנציב הרומאי האחרון בבית שני. ברח לרומאים שיעזרו לו כי היהודים מורדים ואז הרומאים הגיעו. ומפני הרעב נלכדו אנשי ירושלים. והגלות ארך עלינו מאוד, ככה כותב הרמב"ן לפני כמעט 900 שנה. לא נודע קיצו. כשאר הגלויות. כל הגלויות היה להם קצבה, ידעו בדיוק כמה זמן זה יהיה. הגלות של אדום אומר, לא נודע קיצו. ואנו בו כמיתים, אומרים, יבשו עצמותינו נגזרה לנו, נגזרנו לנו. ולעתיד לבוא ויעלו אותנו מכל העמים מנחה להשם, זה פסוק. שהגויים יעלו אותנו, כשעבר משיח מנחה להשם, יביאו אותנו לארץ ישראל. ויהיה להם אבל כבד בראותם כבודנו. יהיה אבל כבד לגויים כשהם יראו שאנחנו, כשיבוא המשיח ועם ישראל יחזור להיות מה שהוא צריך להיות. ואנו נראה בנקמת השם יקימנו ונחיה ונחיה לפניו. כך אומר הרמב"ן. זאת אומרת, מלכות יוון היא... אלכסנדר מוקדון מולך על כל העולם, וכאימפריה ששולט על כל העולם, היא מתפרקת לארבעה ראשים. כן, כשאנחנו בחנוכה, כן, הסיפור שלנו זה הניצחון שלנו על יוון, זה על אנטיוכוס אפיפנס, זה סוג אחד, זה אחד ממלכי יוון. עוד מעט נדבר על תרגום השבעים, תרגום השבעים זה היה
תלמי, תלמי היה מלך יווני שהוא מלך במצרים בכלל. זה היה עוד חלק אחר. כי ארץ ישראל עברה, במשך התקופה היוונית היא עברה מ... כן, היה מלחמות בין היוונים לבין עצמם. זאת אומרת, זה היה תרבות יוונית, זה לא היה דווקא יוונים גנטית. זה היה תרבות יוונית, כן. ו... ארץ ישראל עברה מיד ליד, אבל השלטון היה יווני. בסופו של דבר, מי שהביא את הרומאים עלינו, זה היה, היינו אנחנו. ככה זה גם לעתיד. אז קצת בואו ניכנס קצת להבין את המערכת הזאת של מלכות יוון ומלכות אדום. זה שתי המלכויות האלה שדניאל מנבא עליהן. יש פסוק בצפניה. צפניה אומר, בקשו את השם כל ענבי הארץ, אשר משפטו פעלו. בקשו צדק, בקשו ענבה. אולי תסתרו ביום אף השם. נביא צפניה אומר, כדאי להתקרב לקדוש ברוך הוא, כי יבוא יום... לא פשוט. כי עזה, כן, עזובה תהיה. עזה, עיר, מקום, עזובה תהיה. ואשקלון, לשממה. אשדוד, בצהריים יגרשוה. ועקרון, תעקר. אז היום יש גם מקומות שנקראים עזה, אשדוד, אשקלון, זה לא בהכרח המקומות שמה שהנביא מתכוון אליהם. שמות זהים, אבל... עקרון תעקר. אומרת הגמרא מסכת מגילה, מה זה עקרון? איזה עיר זה עקרון תעקר? איזה עקרון? אמר רבי אבאו, ועקרון תעקר זו קיסרי בת אדום, שהיא יושבת בין החולות. והיא הייתה יתד תקועה לישראל בימי יוונים. זה עיר שהיוונים בנו אותה, כן? בארץ ישראל. היה מקום ריכוז של היוונים, של ההתייוונות. קיסריה. אנחנו יודעים, יש חורבות של קיסריה עד היום. וזה היה יתד, יתד תקועה לישראל. רש"י אומר יתד, יתד לרעה. זה היה משהו רע לעם ישראל בזמן היוונים. וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, היו קוראים אותה אחידת מגדל שיר. אחידת, רש"י מסביר, כבושת מגדל שיר. שנו לה את השם לעיר קיסריה. אמר רבי יצחק על קיסריה בת אדום, על הקיסריה הזאתי, שהייתה מטרופולין של מלכים. מטרופולין, רש"י מסביר שמטרה ופוליס זה כאילו עיר אם. מטרה זה עיר, ככה ביוונית. זה היה עיר חשובה, עיר חשובה, מטרופולין של מלכים. יש אומרים שהיו מגדלים שם המלכים, יש אומרים שהיו מעמידים משם המלכים. אז הייתה עיר שהייתה בזמן היוונים, יתד תקועה לרעה. החשמונאים ניצחו, כבשו את זה. אחר כך כשהגיעו הרומאים, עוד הפעם קיסריה חזרה להיות משהו רע. עד כדי כך שאומרת הגמרא, קיסרי וירושלים, אם יאמר לך אדם חרבו שתיהן, אל תאמין. ישבו שתיהן, אל תאמין. חרבה קיסרי וישבה ירושלים, או חרבה ירושלים וישבה קיסרי, תאמין. אם אמרו לך, שתי הערים האלה לא נמצאות, אל תאמין. שתי הערים האלה נמצאות, אל תאמין. זה או זו נמצאת וזו חרבה, או זו נמצאת והשנייה חרבה. או זו, או זו. שנאמר, המלאה החרבה. אם מלאה זו חרבה זו, אם מלאה זו חרבה זו. זאת אומרת, יש כאן איזשהו שתי מערכות. יש את קיסריה, שזה מלכות אדום, קיסריה בת אדום, שזה עקרון תעקר, לעתיד לבוא היא תעקר, יעקר המקום הזה. היא כנגד ירושלים. השורש שלה נעוץ בזמן יוון. יתד תקועה, כן? לרעה אומר רש"י. זה משהו רע בזמן היוונים. ואחר כך זה ישתקם בזמן הרומאים. אז רואים שיש פה איזשהו משהו, איזשהו קישור בין, בין יוון לבין רומא. זה התחיל ביוון, וימשיך ברומא. והדבר המתנגד הזה, הקיסריה הזאת, כן, שמגדלים שם המלכים, זה עיר של מלכות של הגויים, מגדלים שם המלכים, או מעמידים משם המלכים, זה עד כדי כך עקרוני שזה כנגד ירושלים. לא יכול להיות שירושלים קיימת וקיסריה קיימת. זה תרתי דסתר, זה או-או, עד כדי כך. אם יאמר לך מישהו שתיהם חרבות, שתיהם בנויות, אל תאמין.
אל תאמין. כי זה או אדום או ישראל. זו חרבה וזו קיימת, תאמין. זו חרבה וזו קיימת, תאמין. זה יכול להיות. זה או אדום או עם ישראל, זה אחד מין. באמת אנחנו בתפילה אומרים, ולירושלים עירך ברחמים תשוב. אנחנו פעלים על ירושלים. ובברכה הזאת על ירושלים אנחנו מזכירים וכיסא דוד עבדך מהרה לא תוכל תרחי. אנחנו רוצים את כיסא דוד. ירושלים ו... זה עיר של המלכות. וקיסריה זה מקום שמגדלים שם מלכים. מלכים שלא... של אדום. מגדלים שם, מעמידים שם מלכים. שתי לשונות בגמרא צריך להבין מה ההבדל בין שתי הלשונות האלה. אבל דברים מאוד מדויקים בחז"ל. ירושלים זה עיר המלכות של, של דוד המלך. זה או-או, זה לא הולך ביחד. זה או-זה, או-זה. יש עוד מחזה שראה דניאל. זה עוד מחזה שהוא ראה לא בזמן בלשצר, זה כשהוא ראה עוד בזמן נבוכדנצר מלך בבל. זה פרק זין בדניאל. ענה דניאל ואמר, חזה אבית, הוא אומר לנבוכדנצר ראה חלום. קם בבוקר, הוא שכח גם את החלום וגם את הפתרון. פרעה גם חלם, אבל פרעה הוא חלם חלום וחלם גם את הפתרון. את הפתרון הוא שכח, את החלום הוא זכר. נבוכדנצר גם את החלום הוא שכח וגם את הפתרון הוא שכח. הוא שכח הכל. ונבוכדנצר, מלך בבל, כשהוא שכח גם את זה וגם את זה, אז הוא רצה, קרא לחכמים שלו, והוא אמר להם, אני רוצה שאתם תגידו לי מה חלמתי, וגם מה הפתרון של החלום. אז אמרו לו, איך אנחנו יכולים לדעת מה חלמת ומה... אנחנו לא היינו צריכה בלילה. ודניאל היה לו גילוי משמיים, ואמרו לו, מה נבוכדנצר, מלך בבל, חלם בלילה? מה הוא חלם ומה הפתרון? ואז הוא אומר לו, ענה דניאל ואמר, חזה אבית, ארבע חיוון רברבן סלקן. כן, מין ימה, כתוב שמשהו רע, ראית ארבע חיות עולות מהים. קדמיתה כאריה, חיווה חריד, דמיה לדוב, והרוח חריד כנאמר. אמר לו, אתה ראית ארבע חיות, חיה ראשונה יוצאת מהים, אריה. אריה זה מלכות בבל, שהיה מלכות חזקה מאוד. אחרי זה אתה תראה מלכות כמו דוב, אתה תראה דוב, חיה דוב. במלכויות זה יהיה... המלכות שבאה אחרי בבל, שכבשה את כל העולם, זה פרס ומדי. מה אומרת? שהם סובלים כדוב, דובים, טרופים. החיה השלישית זה נמר. והנמר הזה, הוא ככה מתאר לו אותו. אני כאן קורא הכל בקצרה, כי אני רוצה את הנמר רק. הנמר. והרוח הריקי נמר, ולה גפין ארבע דיאוף על גבה, וארבעה ראשין לחיבתה, ושולטן יאיב לה. יש לה... ארבע גפיים, ארבע כנפיים, כמו של אוף. ויש לה ארבע ראשים לחיה הזאת. זה נמר עם ארבע כנפיים וארבע ראשים. מה זה אומר? אז רש"י למקום מסביר. רש"י, גם נראה מה שהמלבים אומר. אומר, החיה השלישית זה נמר. יוון בחיות, כל חיה יש לה את המאפיין שלה, זה לא סתם. אריה זה אומר משהו, דוב אומר משהו, לא הנושא שלנו, נמר. מה נמר שונה מאריה? מי שיודע קצת בחיות מבין בזה, אז יודע שנמר זה בעצם סוג של חתול, כמו האריות. רק הוא יותר קטן מהאריה. האריה הוא חזק מאוד, הוא גדול, הוא מסיבי. הנמר הוא חלש. הנמר, הכוח שלו זה בעזות שלו. הנמר הוא עושה אמבוש, הוא מתחבא, ואז הוא קופץ על חיה שהיא הרבה יותר גדולה ממנו, והוא מצליח להרוג אותה. בעזות שלו, בחוצפה שלו, וגם אז הוא לא יכול לשמור על הטרף שלו לעצמו, הוא צריך לטפס על עץ, להחביא את זה, כי החיות יקחו לו את זה. הוא לא מספיק חזק. העוצמה של הנמר זה בעזות שלו, בחוצפה. כוח, זה הכוח של האריה, של הנמר. אנחנו מכירים את זה מחז"ל. גיבור כארי, קל כנשר, גיבור כארי, ואז כנמר. נמר, המידה שלו זה עזות. הכוח שלו שהוא... הוא לא מתייחס לממדים של עצמו. הוא היה מסתכל בריא, הוא לא היה עושה מה שהוא עושה. אבל הוא לא מסתכל בריא. פורץ, זה הכוח של הנמר. העזות שלו. החיה הזאת, היא אומר לו, דניאל, אתה ראית בחלום אריה, אחרי זה דוב, ואחרי זה נמר. הנמר, המידה שלו זה העזות.
ויהיו לו ארבע כנפיים, הוא יגיע מרחוק. כן? אלכסנדר מוקדון, אלכסנדר מוקדון זה המלך הראשון של יוון, זה המלכות היוונית. יוון זה רחוק מהמזרח התיכון. הם הגיעו ברגל מרחוק. כמו עוף השמיים שמגיע מרחוק, מגיע בזריזות. כן, עד היום, כן, הפעם היה אצל בשיעור מפקד טייסת. קראו לו סולי. לא משנה, הבחור שכזה, אז הוא אמר לי שעד היום, כשלומדים לימודים של מלחמות, של צבא, יש כאן מכללות שלומדים את הנושא הזה. אז את הקרב המפורסם שהיה בין דריאבש לבין אלכסנדר מוקדון, עד היום לומדים את הקרב הזה. יש איזו חוכמה שלומדים, כי היוונים היו מעטים במספר ביחס לצבא הפרסי. הפרסים היו הרבה יותר מהם. הם גם לא היו, הם גם לא היו מהמקום שלהם. הצבא שמגיע מרחוק הוא מוטש יותר, עייף יותר, זה לא המצב האידיאלי. והיוונים ניצחו את הפרסים. היה ניצחון לצבא היווני על הצבא הפרסי. אמרו לי, עד היום לומדים, פעם בשיעור דיברתי על הקרב הזה, אז הוא ככה אמר, כן, עד היום אנחנו לומדים את הקרב הזה, לומדים את תורת הלחימה. היה שם איזה חידוש שאלכסנדר חידש. זה הזאת. צבא קטן, רחוק מהמקום המוצא שלו, נלחם בצבא גדול, באימפריה גדולה, ששולטת בעולם, גם מצליח לנצח אותה. אז זה הזאת. הזאת, כנפיים, מגיע מרחוק, ולה ארבעה ראשים. היא תתפצל לארבע ראשים. ארבע מלכויות התפצלו. אלכסנדר מוקדון נרצח, בגיל 30 אני חושב, 30 וקצת, ממש, צעיר מאוד. הוא לא מלך הרבה שנים. שנים מעטות. כבש את כל העולם, הוא נרצח, ואז המלכות מתפצלת, מתחלקת לארבעה ראשים. אלה הם בעצם שלוש נבואות שקראתי לכם מספר דניאל, בפרקים, אמרתי לכם, פרקים ז', ח' וי' א'. נבואה אחת הוא דיבר עם נבוכדנצר מלך בבל, נבואה אחת בשנת 3 למלך בלשצר בבבל, המלך השלישי, ונבואה אחת בזמן דריאבש המדי, תחילת מלכות מדי ופרס. זה המלכות ששלטו בעולם בזמנים ההם. המהר"ל אומר שהמידה הזאת של יוון, העזות, אנחנו יודעים אומה המקבילה בעזות זה עם ישראל. עזים שבאומות ישראל. יהודים זה חוצפנים. יהודים יש את המידה הזו של חוצפה. יש להם חוצפה עזות. מסביר המהר"ל, עזות זה מגיע מאדם שיש לו... זה לא מגיע מחומרנות. אדם שהוא חומרי, בדרך כלל אדם רגוע, אדם שגם יכול לקבל מרות. אדם שיש לו דעות, יש לו חוכמה, יש לו תבונה, הוא לא יכול להתכופף בפני מישהו. יש לו דעות. הוא מאוד יעצוק בדעות שלו. אז הוא חוצפן, הוא מדבר, הוא אומר, הוא לא... אז כאן אמר זה נאמר לנו, לעם ישראל. יש אומה אחת שהיה לה תעזות, זה יוון. ויוון אנחנו יודעים שהתרומה שלהם הגדולה לאנושות היה החוכמה. יוון זה החוכמה והתמונה שלנו, כל תורת המדעים שיש היום. כל השורשים נמצאים ביוון. העולם לא... לא שינה מהות, לא השתנה מהותית מאז ימי יוון. העולם, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, זה תרבות יוונית, כן, אפילו המושג דמוקרטיה, דמוס וקרטוס, זה מושג יווני, באתונה. שם זה לא היה דמוקרטיה ייצוגית כמו שלנו, שם זה היה אוליגרכיה, אבל זה דומה לדמוקרטיה. אבל זה, כל העקרונות של התרבות המערבית של היום, היסודות נמצאים ביוון. מהותית לא היה שינוי, יש התפתחות. כן, המדעים מתפתחים, לומדים עוד דברים ועוד דברים, אבל זה אותו דבר. אז האומה שיש לה את החוכמה, את התבונה, אנחנו מוצאים אצלה את המידה הזאת של עזות. והעם ישראל, שזה גם כן העם שמקבל את התורה, הכוח שלנו, העוצמה של עם ישראל, זה בתורה שלנו. זה מה שיש לנו, זה המתנה שקיבלנו מבורא עולם. אנחנו עזים וגם הם עזים. כן, במשנה באבות אנחנו אומרים, לא הביישן למד. מול ביישנות, המידה ההופכית לה זה עזות. מי שרוצה ללמוד לא יכול להיות ביישן. לא הביישן למד. עם ישראל זה עם שהוא אמון על המידה הזאת. יוון זה הייתה מלכות קצרת ימים מאוד. קצרת ימים מאוד. בארץ ישראל, בסופו של דבר, הם שלטו פה 180 שנה.
אבל זה לא היה האימפריה היוונית, זה היה חלק מהאימפריה היוונית, זה אחרי שיוון התפצלה. אבל יוון כאימפריה, כן, מאוחדת, שלטה על כל העולם, זה היה כמה שנים בודדות. לא היה לה כוח שליטה מצד עצמה. זה מאוד מעניין, זה כמו הנמר. הוא מצליח לקפוץ, להרוג משהו הרבה יותר גדול ממנו, אבל הוא חייב מיד להחביא את זה, כי הוא לא יכול להחזיק את זה, הוא לא יכול לשלוט עם זה. הנמר לא יכול. מלכות יוון הייתה קצרת ימים מאוד, מאוד מאוד מאוד. זה נמצא בנבואות בדניאל. המלכות הבאה שתהיה אחרי יוון, זה כמו שאנחנו מוצאים במלחמת ארבעת המלכים את החמישה, אברהם אבינו נלחם עם ארבעה מלכים, בהתחלה ארבעה מלכים באו וכבשו את חמשת ערי הכיכר. אחר כך אברהם, הם שברו את לוט, מי שקורא בתורה רואה את זה. אחר כך אברהם אבינו הלך ונלחם איתם, עם ארבעת המלכים. מי היו המלכים האלה? ויהי בימי אמרפל מלך שנער. אמרפל מלך שנער, שנער זה בבל. המקום הזה נקרא שנער, מקום נמוך, שנהוג שם את המבול, ככה זה נקרא. אמרפל מלך שנער. אמרפל זה נמרוד. המלכות הראשונה שלך שלטה בעולם זה היה בבל, אימפריה ענקית. וימי אמרפל מלך שנער, אריוך מלך אלעשר, אלעשר זה יוון. כדר לעומר מלך אילם, אילם זה פרס, ראינו. ואני בשושן הבירה אשר באילם המדינה, זה פרס. כדר לעומר מלך אילם. ותדעל מלך גויים. אלו היו ארבעת המלכים. שימו לב שבכל השלושה הראשונים יש שם של אדם ושם של ארץ. אמרפל מלך שנער, אריוך מלך אלעשר, כדר לעומר מלך אילם. מלך הרביעי יש תדעל שם המלך, אבל אין מדינה. מלך גויים. משהו גויים. איזה עם זה? זה לא עם, זה מלא גויים. המלכות הרביעית, שזה מלכות, מה שאנחנו קוראים לזה מלכות רומי, רומא היום זה באיטליה. יש עיר שנקראת רומא. איטליה בקושי על עצמה שולטת. אבל המלכות הרומאית, שהיא בעצם היא המחליפה של מלכות יוון בעולם, היא בעצם השתלטה על כל העולם המערבי, וכל התרבויות, כל התרבויות היום, זה הכל זה השורשים משם. הרמב"ן בכתבים שלו הוא כותב, שמלכות אדום היום, איפה זה? איפה זה המלכות הרביעית? איזה עם זה? אז הוא אומר, זה לא עם. הוא אומר, כל מי ש... אומר, הנוצרים. אומר, הנצרות, הנצרות זה דת. היא יחדה מתחתיה מלא עמים. ובאמת זה מתקיים מה שכתוב בתורה, תדעל מלך גויים. המלכות הרביעית זה לא עם. הרומאים זה היה המון עמים. זה אימפריה של מלך על המון עמים. מה שלא היה עד אז. זה היה... תדעל מלך גויים, זה המלכות הרביעית. ואנחנו נמצאים בעצם תחתיה. אם תרצו פעם לראות, אז אתם יכולים לראות בתורה, בכללות, אז משה רבינו אומר שיבוא לכם גוי מרחוק, כמו נשר, שלא תדעו את לשונו. כתוב בספרים שזה... זה כנגד הכללות שם, זה כנגד המלכות הרביעית. כשהגיעו הלגיונות של הרומאים לארץ ישראל, הגיעו מרחוק, הגיעו מאיטליה, הם דיברו באמת לשון שלא הייתה מוכרת במזרח הרחוק. מזרח הקרוב אנחנו הרחוק, מזרח התיכון. אבל כל הלגיונות היה להם סמל. מה היה הסמל של הלגיון? זה סמל שהוא עד היום נמצא בכל המדינות הנוצריות. אתם יודעים מה היה הסמל? היה הולך אחד עם כזה כידון, ולמעלה היה נשר. בתורה כתוב, יבוא גוי מרחוק. כאשר ידעי הנשר, כמו שהנשר מגיע מרחוק, אתה לא יודע מאיפה הוא מגיע אליך. והם הגיעו מת עם הסמל של הנשר, וכל האומות, תסתכלו עד היום, כל המדינות באירופה. כן, תמיד בסמל ובמטבעות, תמיד יש הנשר. הנשר קיים. נשר כזה, נשר כזה, אבל כולם נשרים. כולם הם ממשיכים של אותה תרבות. ואין איזשהו חילוק מהותי בין כל התרבויות. הם כולם, זאת אותה תרבות. מדינות שונות, עמים שונים, אבל תחת אותה תרבות. זה מה שאנחנו נלחיים איתו היום. ובעצם, מבחינה היסטורית מה שהיה זה, יוון הביאה לעולם איזשהו תוכן. היא לא הצליחה להשליט אותו. היא מלכה קצת שנים. אבל הגיעו הרומאים והם לקחו את התרבות היוונית, כמו שכבר כמה שיעורים אנחנו מדברים על זה. זה כמו מסכה על אדום. רומא לקחה את התרבות היוונית, אס איז כמו שהיא, שמה אותה על עצמה. והיא השליטה אותה. לאדום יש כוח של שליטה, מלכות. ליוון לא היה להם כוח. היה כמו נמר. הוא אז,
מצליח לעשות משהו, ביצוע גדול, אבל הוא לא יכול לשמר את ההצלחה הזאת. הוא לא יכול. אדום, הם כן הצליחו לשמר את זה. אז בעצם היום כשאנחנו מסתכלים, יש לנו מלכות גדולה שאת כוח השלטון או שליטה יש לה מצד עצמה, ובעצם התוכן של המלכות הזאת, אנחנו מתמודדים עם התוכן של יוון. התרבות המערבית הקלאסית זה בעצם תובנות יווניות קלאסיות. זה מה שיש היום. זה העולם המערבי שאנחנו מכירים אותו. מי שילך בכל המדינות המערביות ויסתכל על בנייני ממשל, יראה גם אפילו סגנון הארכיטקטורה, זה כמו יוון העתיקה. הבניינים, העמודים, הכל. פשוט... אז המעטפת זה אדום. התוכן זה יוון. עם זה אנחנו מסתדרים. זה מה שאנחנו עושים היום. ודיברנו על זה כבר גם השיעורים, שזה בעצם מה שכתוב בפסוק הראשון בחומש בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ועל זה אומרים חז"ל, תוהו זה מלכות, בעצם הפסוק הזה מתאר ארבעה מצבים לא טובים של העולם. תוהו, בוהו, חושך על פני תהום. תוהו זה מלכות בבל, בוהו זה מלכות פרס. חושך זה יוון, עוד מעט ניגע בזה. על פני תהום, זה מלכות אדום הרשעה שכמו התהום, לא רואים את הסוף שלה. אנחנו בגלות לא רואים את הסוף. אבל כתוב, החושך הוא על פני התהום. תוהו בפני עצמו, בוהו בפני עצמו, חושך הוא בפני עצמו. אבל החושך מתפרס על פני התהום. חושך על פני תהום. החושך הוא על פני התהום. יש איזושהי המשכיות. ואנחנו קצת נדבר על זה, קצת ננסה לגעת מזה, כי זה נוגע לימים שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, לשלושת הימים האלה, ליום ראשון, שני ושלישי השבוע. השבוע. ביקשו קוטים את בית אלוקינו מאלכסנדר מוקדון להחריבו. אלכסנדר מוקדון, כשהוא עוזב את... אחרי שהוא גמר עם דריווש, דריווש השני, כן? דריווש השני זה הבן של אחשוורוש, הבן של אסתר המלכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא מגיע לארץ ישראל. בארץ ישראל, קצת רקע היסטורי, בארץ ישראל הגיעו, יש כבר בזמן דריווש השני. זאת אומרת, כורש נותן רשות... אחרי שדריווש המדי מנצח את בלשצר, דריווש וכורש מנצחים את בלשצר, דריווש המדי מולך, הוא מלך בסך הכל שנה, שנה וחצי, ואחריו מולך כורש הבן, החתן שלו. כורש נותן את הצהרת כורש המפורסמת, שאפילו נראה לי, עד היום, אפילו מצאו את ה... בארכיאולוגיה מצאו את זה, הוא נותן ליהודים רשות לחזור לארץ ישראל, וזה שיבת ציון. יהודים חוזרים לארץ ישראל אחרי שנים שהם היו בגלות בבל. הם מגיעים לארץ ישראל, והוא נותן רשות לבנות בית המקדש. ואז יש עם שנמצא בארץ ישראל, עם שהוא לא מקומי. זה עם שהגיע מקוטה, מה שהגמרא קוראת להם קוטים. כשסנחריב מלך אשור, כן, האימפריה ששלטה בעולם לפני הבבלים, האשורים, כשהאשורים שלטו בעולם, מדיניות הכיבושים שלהם הייתה הגליות. הם היו לא כובשים מקום, הם היו את כל העם שגר שם, מעתיקים אותו למקום אחר ומביאים עם אחר במקומו. מה היה הרציונל שבזה? הם חשבו שברגע שהם יצליחו לעשות, לקחת עם ממקום, להעביר אותו למקום אחר, אז לוקח לו זמן להתאקלם במקום שהוא מגיע אליו. בזמן הזה הוא לא מורד. הוא לא מורד, הוא עסוק להסתדר, להתארגן, להתאקלם במקום. זה היה המדיניות של האשורים. במדיניות הזאת, עם ישראל איבד את 10 השבטים. 10 שבטים מתוך איבד שבטים. מה שנקרא ממלכת ישראל, לא ממלכת יהודה. ממלכת ישראל עבדה לנו, ואנחנו בספק אם יחזרו אי פעם. אבל רוב עם ישראל איבדנו אותו בגלות של אשור. זה 10 שבטים. כשהם גלו לכאן הביאו האשוריים, עם מקוט, מארץ קוטה, נקראים קוטים. כשהיהודים חוזרים בזמנו של כורש לארץ ישראל, הקוטים זה לא מוצא חן בעיניהם, הם גרים פה, הם לא מתאים להם עכשיו שיהודים יבואו לכאן. אורחים, לא קרואים. אז הם באו והם כתבו כתבי שטנה, שהיהודים רוצים יבנו את בית המקדש, וזה ימרדו בפרסיים ולא כדאי. ואז מה שקורה, כורש עוצר את בניין בית המקדש. אז יש יהודים בארץ ישראל, מעטים לא רבים, בית המקדש לא נבנה, רק התחילו, אין חומות לירושלים. לא, העסק לא עובד כמו שצריך.
אחר כך חשברוש, אחר כך דריווש השני. דריווש השני, הבן של חשברוש, הוא הבן של אסתר המלכה, הוא נותן רשות לבנות את בית המקדש. ואז בעצם נבנה בית המקדש השני, וזה היה בית המקדש מה שאחר כך החזיק מעמד 420 שנה. כשאלכסנדר מוקדון מנצח את דריווש השני, אז הוא מגיע לכיוון ארץ ישראל עם הצבא, עם הצבא שלו. אז הגיעו הקוטים ואמרו לו, תשמע, אתה... גם כן נלשינו משהו על היהודים שהם לא בסדר, שיחריב את בית המקדש. ככה הגמרא מסכת יומא מספרת. באו והודיעו את שמעון הצדיק. שמעון הצדיק, מי שיודע, קבור בירושלים, ליד מאה שערים, אבל בצד המזרחי של ירושלים. קרוב למאה שערים. עכשיו הפיגוע הדקירה שהיה האחרון, זה היה ליד קבר שמעון הצדיק. קבר שלו. אתם יודעים שבלג בעומר, אז תמיד יש מנהג, נפוץ, ידוע, שנוסעים ללג למירון, מי שנוסע. יש כזה מנהג. אבל פעם, כן, שהדרכים לא היו כמו היום. קשה מאוד לנסוע למירון. לנסוע למירון, זה היה על חמורים ופרדות, זה היה לוקח 3 ימים. זה היה כמו לנסוע לחול, יותר. אז מעטים נסעו למירון. אז לאיפה היהודים בירושלים הלכו? איפה עשו חלק בלג בעומר? בקבר שמעון הצדיק. וככה המסורת הירושלמית, הם נוסעים לקבר שמעון הצדיק. זה קרוב למאה שערים, ממש קרוב. מרחק הליכה. טוב. אז באו והודיעו את שמעון הצדיק כשאלכסנדר מגיע, הולך להחריב את בית המקדש. בית המקדש עכשיו נבנה. דריווש השני נתן רשות, ואלכסנדר מנצח אותו, ועכשיו הוא בא להחריב אותו. מה עשה? נתעטף בבגדי כהונה. ומיקירי ישראל עמו ואבוקות של אור בידיהן. וכל הלילה הללו הולכים מצד זה, והללו הולכים מצד זה. הוא מגיע מחוץ לארץ, והם מגיעים כיוון ירושלים, והם הולכים אבוקות. ותדמיינו, שמעון הצדיק היה כהן, לבוש בגדי כהן גדול. עד שעלה עמוד השחר, כיוון שעלה עמוד השחר, אמר להם, מי הללו? אלכסנדר מוקדון רואה שיירה של אנשים, אבוקות, מגיעה מרחוק, אז הוא שואל, מי זה האנשים האלה? אמרו לו, יהודים שמרדו בך, זה היהודים המורדים, זה אלה שאתה הולך עכשיו לטפל בהם. כיוון שהגיע לאנטיפטרס, אנטיפטרס זה פה, ליד ראש העין. זרחה החמה, ופגעו זה בזה, ואז הם נפגשו. כיוון שראה לשמעון הצדיק, ירד עם מרכבתו והשתחווה לפניו. אמרו לו, מלך גדול שכמותך, השתחווה ליהודי זה? ככה גמרא מסכת יומא מספרת. אמר להם, דמות דיוקנו של זה מנצחת לפניי במלחמתי. אני במלחמות שלי, אני רואה כזה כמו דמות כזאת, ארטילאית כזו. זה האיש הזה. כי יכול, הוא המזל שלי, האיש הזה. ואז הוא אמר לי, ואז שמעון הצדיק אמר לו, אני מבקש לו דחף את ירושלים, והוא הסכים. ואלכסנדר מוקדון אמר לו, אני מוכן לו על בשני תנאים. תנאי ראשון, שמעכשיו אמרו לי שהיהודים מרדו בי. אז היהודים בשטרות שלהם יכתבו כל פעם ככה וככה למלכות יוון. בשטרות יכתוב סדר השנים למלכות יוון. טוב, אמר לו, קיבלת. בבקשה, מה עוד? אגב, זה היה לפי המסורת שלנו לפני 2380-90 שנה. קצת אחרי 400 לפני הספירה. אמר בקשה שנייה, הוא אמר, אני מבקש שכל היהודים, כל הכהנים שיוולדו בשנה הקרובה, שיקראו להם אלכסנדר. כי הכהנים זה כביכול הכי קדושים בעם ישראל, ואם קוראים להם אלכסנדר על שמו של אלכסנדר מוקדון, אז כאילו אוהבים את אלכסנדר. זה שני סימנים שהיהודים בעד אלכסנדר ולא מורדים בו. וככה היה. כל הכהנים שנולדו באותה שנה קראו להם אלכסנדר. לכן אם יש במקום שפעם פגש, כן, אצל האשכנזים, יש הרבה יהודים שקוראים להם אלכסנדר. איך אלכסנדר נכנס לעם ישראל? מאיפה הגיע השם הזה? זה שם יווני. אלכסנדר מוקדון, מה קשור אלכסנדר לעם ישראל? אז הסיפור ההיסטורי שלפני כמעט 2400 שנה, זה היה הסכם בין שמעון הצדיק לבין אלכסנדר, שכל היהודים, כל הכהנים שיוולדו באותה שנה יקראו להם אלכסנדר, וככה השם הזה נכנס תורה בישראל. טוב. כל זמן שהיה שמעון הצדיק קיים,
היה נר מערבי תדיר. במנורה היו שבעה קנים. לנו בחנוכה יש שמונה קנים. אבל המנורה, שבעה קנים. הנר המערבי, הכהן היה מסדר עליו את הנרות בלילה, והיה מדליק את כל הנרות. והיה שם בכל הנרות אותו כמות שמן. וכל תקופת בית ראשון וגם תחילת בית שני היה נס במנורה. זה אחד מהנסים שהיה בית המקדש. היה שם בכל המנורה אותו כמות של שמן, כל הנרות במשך הלילה היו נכבים. לפנות בוקר, הוא היה שם שם כמות שמן שתספיק לילות טבת הארוכים, כמו הילות של החורף, שלילות ארוכים. אבל בבוקר הנרות היו נכבים. נר מערבי לעולם לא היה כבה.